דוקטור דורית ניצן, שלום, בוקר טוב. שלום, שלום לתהילה, שלום לכולם. ארגון הבריאות העולמי כמובן. בואי נדבר על ההודעה המתידה מאוד שלכם על אירופה. זה קרה לפני יומיים. אתם אומרים שהצנטרום של ההתפרצות נמצא שוב באירופה בימים אלה, ואתם חוזים 500,000 מתים תוך 3 חודשים. עד כדי ככה המצב חמור? המצב באמת חמור, זאת אומרת, אם לא ינקטו הפעולות החשובות, חיסונים, וכמו שאנחנו יודעים, ממש היטב, מסכות ומסכות שמחליפים אותן כראוי, מרחק והימנעות מהתקהלויות, המצב קשה. אנחנו רואים מדינות, לאו דווקא מדינות שלא יכולות להתגבר באופן תיאורטי, פשוט הווירוס לא יודע גבולות. מה הסיבה להתפרצות האירופית הזאת, שהרי חלק מן המדינות עשו חיסונים בצורה משמעותית? איך הגענו למצב של התפרצות כה חזקה ביבשת הזו? תראה, מספיקה כמות האנשים שלא מחוסנת כדי באמת לגרום להתפרצות הזאת, וגם 70%, אם באזור האיחוד האירופי זה קרוב ל-70%, מסוים 70%, זה אומר שיש חלק ניכר מהאוכלוסייה, אנחנו מדברים 70% מהאוכלוסייה שברת חיסון, אז אנחנו מדמיינים לעצמנו איזה חלק ערי באוכלוסייה בעצם לא מחוסן, חלק גם שחוסן מזמן, לפני יותר מחצי שנה, זו גם כנראה אחת הסיבות, אבל בעיקר אנחנו רואים שהעובדה היא שאנשים שכולנו, איפשהו האמנו שהחיסונים ישחררו את העולם, זה עדיין צריך ללכת בזהירות, ולעשות, לשמור על המסכות והמרחק והתקהלויות, גם יחד עם חיסונים, כדי לאפשר לנו לחיות לצד הלא מחוסנים, אין דרך אחרת. מה שצריך להזכיר כאן, גברתי, זה שאנחנו לא מדברים על מדינות שיש להן בוסטר, נכון? רוב אירופה עדיין לא מבוסטרת, ויש להן רק 2 חיסונים. אנחנו מדברים פה על איזשהו זן חדש אולי? של וריאנט חדש? נכון, זה הדלטה, והדלטה עם אוכלוסייה, עם מיליונים שלא מחוסנים, הדלטה ממשיכה ממש להתפשט, וזה מטריד מאוד. האוכלוסייה שלא מחוסנת ממשיכה לסכן את עצמה, את עובדי הבריאות, וגורמת לעומס עצום על מערך הבריאות. דוקטור ניצן, היית ממליצה לישראלים להפחית נסיעות לאירופה בשל ההתפרצות? כעת. אני חושבת שאלה שמחוסנים כמו שצריך ושומרים על מסכות, מרחק ולא נכנסים למקומות ציבוריים יכולים לצאת לנופש, אבל צריך להיבדק באמת בתדירות גם במקומות אותם מבקרים, ולדעת שמבקרים במקומות שמערכת הבריאות יכולה לשאת ולטפל בהם. כי הבעיה באמת היא, ואני חזרתי כרגע מרומניה, אני נוסעת לעוד מדינות, יש מדינות שהמצוקה בבתי חולים כל כך גדולה, שגם אם חולים משהו אחר, או אם צריכים שירותי בריאות בכל מקרה, צריך לחשוב פעמיים, אנחנו צריכים לא לרוץ למקומות שאנחנו עלולים לסכן את עצמנו, ולהוות עוד טורח על המארחים. הבוסטר כבר נכנס לאופנה ביבשת אירופה, או שמה מתעכבים עדיין? הוא נכנס לאופנה, אבל בשלבים הראשונים, חלק מהמדינות באמת עוקבות אחרי הבקשה שלנו לחסן את אלה שנמצאים בסיכון גבוה. ואנחנו רואים את הפעילות כבר במדינות, וגם אפילו בדנמרק, אני שבתי מרומניה, גם שם אפשר לקבל את החיסון השלישי למי שצריך, אבל זה עוד לא חלק מהמדיניות בחלק גדול מהמדינות. ומה אתם בארגון הבריאות העולמי מסוגלים לעשות? יש משהו שכארגון אפשר לגרום לו לקרות, או שזה די בידיים של המדינות ושל האזרחים עצמם בכל מדינה ומדינה? זו בדיוק הבעיה, אני כל מנסה לדמיין לעצמי מה קורה ביוניברס, כאילו ביקום המקביל, כאילו מה ההחלטות שנעשו שם שיכלו באמת לשנות. אני חושבת שההבדל הגדול זה להבין שהפנדמיה, כל מה שכרוך בזה זה נמצא בידי המין האנושי, ואנחנו צריכים לסייע אחד לשני לצאת מזה
חיסונים, מסכות, אבל לכולם, לא להשאיר אף אחד מאחור, כי אנחנו לא נצא מזה, זה ימשיך להיות עוד ועוד, ועם הווריאנטים והמוטציות, קשה לראות את הסוף, אבל אפשר להיות אופטימיים. אגב, התפרצות מן הסוג הזה היא גם אולי קרקע פוריה להיווצרות של וריאנטים חדשים. אתם מודאגים? מאוד, כי כל התפרצויות כאלה גורמות לכך שהווירוס מסתובב, וכשהוא נפגש באנשים מוחלשי מערכת חיסון, יש לו נטייה או אפשרות, או כאילו חוגג שם, הוא מסתובב יותר הרבה זמן ויכול לעשות את המוטציות, וחלק מהמוטציות יכולות להיות קשות. אנחנו כמובן מייחלים למוטציה שתהיה כלילה, אבל הסיכוי קלוש כבר. אז יש משהו שאתם מודעים לגביו, או שעוד לא? לא, אנחנו עוקבים בערנות אחרי מספר מוטציות, אבל אין מוטציה עדיין שהצליחה לחדור לעומק ולהתנחל בקרב דלתא. הדלתא הוא עדיין הווריאנט ששולט ברמה. טוב, עוד שאלה כמובן שנוגעת לחיסון הילדים. החיסון הזה אושר על ידי ה-FDA, והוא כנראה יאושר גם בישראל. מילת הרגעה שלך להורים כאן בישראל? תראה, אני מניחה שכל, אני יודעת שכל חיסון שאושר על ידי הרשויות, מבחינה בטיחותית, זה לא הסיכון. אנחנו ב-WHO עוד לא הגענו לדיון הזה, כי אנחנו מחרים מאחור עם מבוגרים ואנשים שנמצאים באמת בצרכים מיידיים לחיסונים בשארית העולם. אז יש להבדיל בין זה ש-WHO עדיין לא מנחה את המדינות להתחסן, להבחין בין זה שזו סיבה גלובלית של דאגה גלובלית למערך הביטחון הבריאותי של כולם, לעומת זה שחיסון כפי שנמצא ב-FDA, הם מצאו אותו בטוח, נראה מה יחליטו הרשויות בישראל, ואנחנו עוקבים אחרי זה גם בערנות. דוקטור דורית ניצן, המון תודה. תודה, בריאות שלמה.